שלום. יכולה לעזור? האמת היא שאני מחפש את יותם. אלי. טוב, איתך. אז אתה מתחתן? האמת שהיא לא רוצה. יש שם סיפור שלה, מזוב. שני אלה מילדות אף פעם לא הצלחתי להבין את הקשר ביניהם. לצערי זאת פגיעה מאוד מאוד קשה. שלא תתקל במשפחה. הדבר האחרון שהם צריכים זה לראות אותך. זה יכול לעזור לך איך שאתה? אני לא צריכה ממך כלום, אני לא מכירה אותך, אוקיי? פשוט תעוף מפה. אבא שלך נפטר כבר לפני יותר מחודש. למה הגעת רק עכשיו? אחד, יותר נכנס הביתה בהיסטריה. אלי התחבא בחדר, הפנים שלו היו מלאות בדם. חסך ונסע לחוד. הייתי שוכבת לידו על מזרן, מדברת אליו שעות. סתם. ביתי, ביתי. את רוצה שאני אשאר פה? באור. במצב מאוד רגיש. מדבר. אבל את צריכה לחשוב על מידת המעורבות שלך. בצד הרוח. חלום נשבר, אך קצת של שמש פתאום זהב קורא דימה איתו פנה נשאר. אין לך מושג מי אני. ביתי, ביתי.